שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. תודה שבאתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. זה לא מובן מאליו בינינו, תראו מי התקבצו, באו. במיוחד בשבילכם, יותם זמרי! טוב. אנשים, כפיים, כפיים, בואו. קצת איזה, אופרה לקס, רבותיי. ברה לקרומבי. ופרופסור יובל אלבשן, אתה צריך להרים טיפה את הכיסא, יובל. לא, אבל אז יראו את הכרס. לא, בסדר, טיפה, תוציאו אותו מהפריים, בסדר. חבר'ה, עוד רגעים ספורים, ראש הממשלה ידבר אלינו ויחלק לנו כסף. כל אחד יקבל, אני הולך לקבל כנראה 3,000 שקל לפי מה שהבנתי, כי יש לי 4 ילדים, וכל אחד מקבל שם איזה 500, משהו, לא יודע, 750, לא הבנתי בדיוק את הדיל, עוד מעט ראש הממשלה ידבר אלינו. טוב, הבנו, אתם יכולים לחזור אלינו במצלמה, בסדר. הולך לקבל כנראה, מה אתם חושבים? יש ביקורת, כולם, ראיתי בחדשות, כבר כולם כועסים עליו. למה? כל האוצר נגדו, כל התקשורת נגדו. הוא בצדק. זמרי, תתחיל. תשמע, יש לי חבר טוב. שאבא שלו אחד האנשים העשירים שאני מכיר, והאיש הזה הולך לקבל 3,000 שקל. 3,000 שקל האיש הזה הולך לקבל, זה טמטום. עכשיו תקשיב, המערכות קיימות, תוסיפו אפילו איפה שבמסך של הפעימות, אני זוכר אותו שנכנסתי לבדוק אם קיבלתי, תוסיפו, האם אתה צריך או האם היית מעדיף. זה רק לאנשים כמוך. לא, תוסיפו, האם אתה מעדיף לתת את זה למישהו שצריך את זה. תקבל, החבר שלך קיבל את 3,000 שקל, אין לו צורך בהם, שיעביר הלאה. שיתרום. השיטה הזאת, השיטה הייתה מעולה, כי זאת השיטה היחידה שאפשר להעביר. סוף סוף מגיע פרופסור, שתנו לו לדבר, פה יש לך תואר ראשון, זה, ליאיר ולפיד אין בגבול. חסר לי סמינריון. אז יש פה פרופסור, קצת כבוד. בוא אני אבדוק לך. לא, אבל עכשיו ברצינות, אני מאוד שמח, כי זאת השיטה הקלה, המהירה, היעילה, בלי בירוקרטיה, בלי כלום. ככה צריך לעשות. אם רוצים באמת שהכסף יגיע מחר, ואם רוצים שהכסף הזה יניע את המשק, צריך שיהיה בידיים. הבחור שלך, אמא, שלא צריך את ה-3,000, יוציא את הכסף בלאו הכי. האנשים שאני מטפל בהם, אם לא יהיה להם את הכסף ביד, לא יוציא. אבל האנשים שאתה מטפל בהם צריכים לקבל בכל מקרה, אני רק אומר שהם צריכים לקבל יותר. כן, אבל אם אתה מבקש... אבל תראה מה קורה עם הבירוקרטיה של העצמאים. אבל מה שאומר שזה לא פשוט. זה לא כזה פשוט. אם אתה מתחיל לעשות להם עכשיו מבחנים, מי צריך יותר פחות, אנחנו בעוד שנתיים ניתן להם את זה, וגם זה לא בטוח. יש פה גם... תראה מה קורה עם המבחנים לעצמאים. נכון? זה, התזרים שלך נמוך, גבוה, זה בסוף אתה מקבל איזה 200 שקל על כל ההפסדים שלך. אתם מאשימים בירוקרטיה מטופשת? לא, אני חושבת... אתם תולים תוכנית מטופשת ובירוקרטיה מטופשת? יש דברים שמדינה יודעת לעשות, ויש דברים שמדינה פחות יודעת לעשות. אני אומר, זה מרגיש כמו פופוליזם, בזה אני גם כן מרגיש כמוכם, אבל יש פה אלמנט מאוד מאוד חשוב שאני חושב שלא כל כך סופרים אותו. אני מרגיש, מאז שזה התפרסם, זה מרים את הרוח של אנשים. אנשים פה מרגישים דפוק. המצב של הקלים מהמסוק. כן? תן לי מהמסוק! לא, אני לא בערך פופוליזם. לא, לא, תקשיב, אבל באמת, בסופו של דבר, עשו את המענקים, עשו כל מיני... אתה יודע, בגלל שזה נפל בגלל הבירוקרטיה, אנשים לא קיבלו את זה. זה מרים, אנשים פה, הדבר הכי חשוב בכלכלה. לא, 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 אני רוצה, עד שנתניהו, כבוד ראש הממשלה, יתחיל לדבר, אנחנו בעזרת השם נתחיל עכשיו את התוכנית ונרוץ עם זה, תהיו מוכנים, בינתיים אנחנו עובדים. אנחנו מנסים כל דרך, לא להכניס את מדינת ישראל לסגר כללי עם כל ההשלכות הכלכליות והחברתיות של ההתפתחות הזאת. אבל במציאות שבה כל פעם שמדובר בהגבלה כלשהי מתחיל מאבק ציבורי רחב כנגד אותה ההגבלה, אנחנו צריכים... טוב, הנה ראש הממשלה מתחיל. אנחנו בעיצומו של הקיץ, אבל ענני הקורונה מכסים את השמיים הבהירים בהרבה מאוד מדינות בעולם. הגל השני, שאנחנו מדברים עליו תמיד, הגל הזה כבר הגיע אלינו. אנחנו נאבקים בו בנחישות, אנחנו נאבקים בו באחדות. הקו שמנחה אותנו הוא נקיטת צעדים בריאותיים ובמקביל צעדים כלכליים. צעדים בריאותיים שיסייעו לנו לשמור על החיים שלכם, על הבריאות שלכם, אזרחי ישראל, וצעדים כלכליים שיקלו על המצוקה שרבים מכם מתמודדים איתה. אני שומע את המצוקה שלכם. אתם לא לבד. כפי שאמרתי בתחילת השבוע, היום כבר נכנס כסף לעצמאים ולבעלי עסקים. 380 אלף איש קיבלו היום את המענק, הממוצע הוא לא מאות שקלים, הממוצע הוא 4,700 שקל לאדם, וכ-130 אלף איש קיבלו מענק של 7,500 ש"ח.
הבטחנו, שר האוצר ואני, וביצענו. זה הדבר הראשון. הערב אני מודיע על צעד משלים שהחלטנו עליו. תמיכה כלכלית נוספת לכל אזרחי ישראל. אני אומר נוספת כי זה צעד שמתווסף לתוכנית הכלכלית שהצגנו בפניכם לפני שבוע, ולצעדים הכלכליים שעשינו באפריל-מאי, ואגב, לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, הם כבר פעלו, והתווספו מאות אלפים ישראלים לשוק העבודה. אבל הנה מה שאנחנו מוסיפים הערב. משפחה של זוג הורים עם ילד אחד תקבל 2,000 שקל מענק, משפחה עם שני ילדים תקבל 2,500 שקל מענק, משפחה עם שלושה ילדים ומעלה תקבל 3,000 ש"ח מענק. כל השאר, 750 שקל לכל אדם. כלומר, כל יתר האזרחים מעל גיל 18 יקבלו 750 שקל לנפש. לדוגמה, חייל, סטודנט, פנסיונר, כל אחד יקבל 750 שקל. למה אנחנו נותנים את הכסף הזה? אנחנו צריכים להניע את הכלכלה. אנשים יושבים בבית, הם לא צורכים. כשאנחנו נותנים להם את הכסף הזה, הם צורכים, זה מעודד את הצריכה, הם הולכים לקנות. ברגע שהם הולכים לקנות, העסקים מתרחבים, הם צריכים עובדים. במקום להתכווץ, הם מתרחבים. כלומר, הכסף הזה מעודד את הצריכה, והוא מעודד את התעסוקה. הוא יניע יותר מהר את גלגלי הכלכלה. כך עובדת הכלכלה. אתה צריך להניע גלגל שמניע גלגל שמניע גלגל. אגב, אני אומר לכם, לעודד את הצריכה, קנו תוצרת הארץ. אני חסיד השוק החופשי, הכלכלה הגלובלית. אני אומר לכם, קנו תוצרת הארץ. כחול לבן, זה בסדר. בני גנץ מסכים. קנו תוצרת הארץ, תשתמשו בכסף הזה להניע את הגלגלים. עכשיו, אחרי אישור התוכנית, צריך להבין שרוב אזרחי ישראל יקבלו את הכסף הזה תוך ימים, ימים, באמצעות המנגנון של ביטוח לאומי. אבל אנחנו צריכים להעביר את זה. קודם כל צריך לקבל את ההחלטה. אני בטוח שאני אקבל את התמיכה של בני ואחרים, של השרים האחרים, כדי להעביר את התוכנית בממשלה, אבל לא ברור שלא נצטרך לעבור לחקיקה. אני מקווה שלא. תחפש דרכים לעקוף את זה, כי זה עוד זמן. אני מקווה שנוכל להסתפק בהחלטת ממשלה, אבל אם בכל זאת נידרש לחוקק את המענק הזה, אני מצפה מכל סיעות הבית לתמוך בו, כדי שנוכל להעביר את הכסף אליכם, אזרחי ישראל, במהירות. והדגש הוא על מהירות. אם נתחיל להתווכח עכשיו על קריטריונים, על תבחינים, למה זה מקבל וזה לא, זה ייקח הרבה זמן. אני מקווה שלא חודשים, אבל שבועות. לא נצא מזה. לא נצא מזה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אתם, אזרחי ישראל, אתם זקוקים לכסף הזה עכשיו מהסיבות שאמרתי. יש גם אנשים שלא בדיוק מתאימים לקטגוריה זו או אחרת. אמרה אתמול בצוות יועצים שאני מקיים עם שרי ממשלה ועם מומחים כלכליים מארץ ועולם, אמרה פרופסורית פלדמן, פרופסורית לכלכלה, הפרופסור פלדמן. היא אמרה, אתם יודעים, עדיף שבעוד שנתיים אנחנו נסתכל אחורה ונצטער שנתנו יותר מדי, מאשר נסתכל אחורה ונבכה שלא נתנו מספיק. קראתי מאמר ב-IMF, הקרן המטבע הבינלאומית, שהם דוגלים כמוני. אמרתי, צריך לתת בדיוק לאלה ולא לאלה, ולא לתת לבעלי היכולות ולמעוטי היכולות. אומרים, אנחנו משנים את דעתנו. אנחנו צריכים עכשיו תמיכה אוניברסלית לכולם כדי להניע את הגלגלים, וכדי שאף אחד לא ייפול בין החורים, ובמקביל להתמקד על בעלי הצריכה המיוחדת, ונכון, על אלה שיש להם צרכים מיוחדים, וכן, זה יעלה יותר כסף. אבל עכשיו זה מה שצריך. ולא אני אומר את זה, בלבד. אומרים את זה, הכלכלנים הכי מתקדמים בעולם, עשו את זה כמה מדינות, למשל יפן וקוריאה, דרום קוריאה. זה לא המצאה, זה לא גחמה. צריך להניע עכשיו, ואומר לכם את זה, חסיד הכלכלה החופשית שעשיתי במשך שנים, במשך עשרות שנים, במיוחד ברפורמות הגדולות שהבאנו, הנענו את הכלכלה שלנו למצב שאנחנו יכולים לעשות את זה. ביום סגריר,
אנחנו מוכנים. וגם זה, מה שאנחנו עושים כאן, זה לא סוף פסוק. אנחנו נביא עוד תוכניות. עוד תוכניות של עזרה כספית ישירה ושל תמריצים לשיקום הכלכלה. אנחנו נספק לכם, אזרחי ישראל, ודאות כלכלית ככל שידרש בכל תקופת הקורונה. אז זה דבר אחד. עכשיו, בנוסף, אני הנחיתי להביא תוך 48 שעות צעדים נוספים שיעזרו לנו לשטח את עקומת התחלואה. אנחנו קיבלנו החלטות מהירות וטובות בגל הראשון. הן הביאו אותנו למצב מצוין. עכשיו אנחנו צריכים להמשיך לנקוט צעדים נחושים כדי לחזור לשם ולהצליח אף יותר. אני אומר לכם, ידידיי, אתם שומעים אותי, זה בידיים של כולנו, של כולנו, כל אזרחי ישראל. החילונים והחרדים, שאני יודע שיש להם הרבה בעיות וליבי איתם, היהודים והערבים והדרוזים, כולם, כולם ביחד. אנחנו חייבים, השמאלנים והימנים ביחד, זה בידיים של כולנו. אנחנו עושים הכל כדי להימנע מסגר מלא. אבל כדי להימנע מסגר מלא, אני צריך את שיתוף הפעולה המלא שלכם, אזרחי ישראל. שיתוף הפעולה המלא במילוי הנחיות, כדי שנוכל להצליח יחד. חייבים להפוך את הנחיות משרד הבריאות לאורח חיים. כל עוד הקורונה איתנו. אתם יוצאים מהבית, אתם לובשים בגדים? אתם יוצאים מהבית, אתם לובשים מסכה. לשנות את אורח החיים. כי זה מבטיח שאנחנו מצליחים. אני עובד עם שרי הממשלה ועם המומחים שתיארתי, מומחי כלכלה ובריאות, גם מהארץ וגם מהעולם, להכין תוכנית ארוכת טווח לפתיחה בטוחה של הכלכלה, פתיחה בטוחה של הכלכלה, כדי לאפשר לנו להתמודד עם הקורונה ככל שידרש, חצי שנה, שנה, אף יותר משנה. אבל אני חוזר ומדגיש שהתנאי היסודי להצלחה הוא המשך שיתוף הפעולה מצדכם, אזרחי ישראל. הקפידו על לבישת מסכות, הקפידו על שמירת מרחק, הקפידו על היגיינה, נטילת ידיים. אל תתפתו לעקוף את ההנחיות האלה בדרכים כאלה או אחרות, כי אתם תסכנו את החיים שלכם ושל האנשים היקרים לכם. ואני רוצה להגיד משהו נוסף. אני שמעתי עכשיו על בחור אמריקני בן 30, שמת. ולפני מותו, הוא יצא, נדבק, באירוע קורונה גדול. והמילים האחרונות שלו היו, הוא אמר ככה, חשבתי, אני קורא, חשבתי שזו קנוניה, אבל טעיתי. תעשיית הקנוניה קיימת בארץ. זה פשוט לא יאומן. אני שומע על נציג ציבור שקורא למרי אזרחי. אני רוצה שתבינו, ישראל היא דמוקרטיה חופשית. חירות הביטוי והמחאה שמורה לכל אדם ולכל קבוצה. בטח בתקופה של מצוקה כלכלית כזאת. אבל ההפיכה, ההצמדה של הפוליטיקה לקורונה וביטול האחריות וביטול הכללים, זה סכנה ממש. אנשים נדבקים כי הם לא שומרים על הכללים בהפגנות האלה ואחר כך מדביקים האחרים. זה פשוט אסון. פשוט אסון. אנחנו נמצאים בימים בין המצרים, אבל על מה שראינו ברחובות בימים האחרונים, שוכחים את זה. מתעלמים מהשאלה של סייגים ואחריות. וראינו לא סתם מחאה, זה לגיטימי, ראינו אלימות נגד שוטרים ונגד אזרחים, והאלימות הזאת ראויה לכל גינוי. ואין מקום לנבחרי ציבור להגיד להפר את הנחיות הבריאות. אין לאף אחד מכל צד שהוא בפוליטיקה זכות לעשות זאת. אני אומר לכם, אסור לנו לדבר על מרי אזרחי, אסור לנו ללכת לשנאת חינם, אסור לנו ללכת לשנאת אחים. אנחנו זוכרים בימים האלה מה קרה לעמנו בזמן הקדום, כששנאת אחים ושנאת חינם שלטו בכיפה. אסור לנו ללכת לשם. אנחנו צריכים לנהוג בדיוק בדרך הפוכה. אנחנו צריכים להעמיק את האחדות בינינו, אנחנו צריכים לשמור על הבית, ואני מאמין שבכוחות משותפים אנחנו ניאבק בקורונה וננצח אותה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תמל ידוע, 1-12, בבקשה.
תודה. אדוני, אתה אומר שאתה מחלק כסף בלי הבחנה כי אתה רוצה שאנשים יבזבזו אותו לאחר מכן, אבל למעשה מי שלא נפגע מהמשבר וממשיך לעבוד יכול להמשיך להוציא כסף. לעומת זאת, יש בעלי עסקים ועצמאים ועובדים ועובדות סוציאליות שקורסים, ואחיות ואחים שעומדים לשבות בשבוע הבא. אם יש 6 מיליארד שקלים, יש לאן לתת אותם. זה עניין אחד. שאלה שנייה ברשותך, איפה תהיית? לפני חודשיים עמדת כאן, אמרת לציבור, צאו לבלות. ועכשיו אנחנו מדברים שוב על אפשרות של סגר, כשמדינת ישראל לא עשתה כמעט כלום בתקופה הזו כדי למנוע אותו. אני אמרתי קודם כל לפני כמה חודשים, כמה שבועות, אמרתי, לא אמרתי, צאו ותפרו את הנחיות הבריאות, אבל במקום שאנחנו עשינו לדעתי דבר שלא התברר כנכון, זה היה בפתיחה של אולמות האירועים וההתקהלויות, ולכן ההנחיות שלנו מאוד מקפידות על היעדר התקהלויות. אוי, עוד פעם, מי השם? אוקיי? אני אומר שצריך להקפיד על ההחלטות. את רוצה לדבר איתי בהתרסות? אני מדבר איתך בדברים אמיתיים, אמליה. אני אומר, ההתקהלויות והניסיון לרדד את ההחלטות האלה, לרדד את ההנחיות שאנחנו מקבלים, הדברים האלה מובילים לאסון. אתם יכולים לראות את עקומת התחלואה. אז כל מי שלא נשמע לדבר הזה, שוגה. כל מי שלא נשמע להנחיות האלה, לוקה בחוסר אחריות. כי אדם שומר צריך לשמור גם על עצמו וגם על אחרים. והשמירה על הכללים האלה זה שמירה על כולנו וגם שמירה על הכלכלה שלנו. זה הדבר הראשון. עכשיו את שאלת אותי למה אנחנו נותנים, משום שיש כאן שני דברים שונים. אחד זה המרצת הכלכלה, והדבר השני זה היכולת כמובן לטפל ב... סקטורים שצריכים עזרה, כולל דרך אגב עובדים סוציאליים להפך. אני אמרתי אתמול בדיון שהיה לנו בצוות שרים. ישראל רואה מענקים, 2,000, 2,500, 3,000 שקלים, והוא אומר ראש הממשלה רוצה בחירות. הפוך. ממש לא. אני רוצה, בדיוק הפוך, אני רוצה לייצב את המשק. כשאתה לוקח את כל הדברים האלה ואתה צריך אותם כרגע את הצעדים האלה כדי להניע את הכלכלה. וכדי לייצר תעסוקה, ואגב, אנחנו עושים את זה. כל זה יוצר בור תקציבי, אני לא מתכחש לזה. זה יוצר בור תקציבי. בור של מיליארדים רבים. זה יוצר רמה של אי-וודאות מסוימת. אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות בכלכלה העולמית. אנחנו לא יודעים, דרך אגב, בדברים אחרים שעשינו, מה יהיה היקף ההוצאות שלנו, ואנחנו לא יודעים גם מה יהיה היקף התמלוגים שלנו, כמה כסף ייכנס. בחודש אחד, שר אוצר ביוני, נכון? נכנס יותר כסף ממה שצפינו. מישהו עדיין פחות ממה שהיה, אבל יותר ממה שצפינו. נהדר. אתה יכול להגיד לי מה יהיה ביולי, אדוני? אני לא יכול להגיד לך. אני לא יודע מה יהיה ביולי, אני לא יודע מה באוגוסט, אני בטח לא יודע מה יהיה בספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, אף אחד לא יודע. זה בשנה הזאת. ומה יקרה בהמשך? זאת אומרת, אתה לא יכול להעמיס אי-וודאות על אי-וודאות. ולכן פה אנחנו מתחייבים, פה אנחנו לוקחים על עצמנו התחייבות לגבי כל המשפחות ולגבי העובדים והשכירים, וחלק מזה אנחנו באמת לא יודעים כמה זה יעלה, אבל כמה שזה יעלה, זה יעלה. אתה לא יכול ללכת מעבר לזה, עכשיו, לדעתי, מעבר לתקציב, לסגור את שנת 2020, ולקבל החלטה מה אתה עושה ב-2021. אבל תקציב חייב להיות, זה אני מסכים לגמרי. אגב, גם בשביל העובדים הסוציאליים, וגם בשביל החיילים, וגם בשביל השוטרים, וגם בשביל הרופאים, בשביל כולם. עוד לא הצגתי, מה פתאום? הצגתי, מה שאנחנו עושים כרגע זה חבילת קורונה. זה תוכניות לקורונה. לא דיברתי כרגע על כל התוכנית הכלכלית, על חוק ההסדרים, שיש בו הרבה רפורמות שאנחנו מביאים, נביא יחד, כדי להניע את כלכלת ישראל באמצעים אחרים. אנחנו מדברים על חבילת קורונה, זה יוצר מספיק אי-וודאות, צריך אבל לגמור עם אי-הוודאות הזאת במובן אחד, להביא את זה עכשיו ולהעביר את זה. אני מקווה, בלי ממשלה, בלי חקיקה בכנסת, אבל אם צריך, נעשה גם את זה, ומהר. ברשותך, חצי... תודה. טוב, חברים, זה לא, זה ראש הממשלה, ועם כל הכבוד לשר האוצר, אנחנו פה, בכל זאת יש פה פרופסור באולפן, רבותיי. אוקיי, אתה עכשיו בעד או נגד?
לא, אני עדיין חושב, אני עדיין נגד. אני חושב שלהניע את הכלכלה זה נכון, נתניהו גם עשה את זה המון פעמים. אני חושב שמה שהיה יותר מניע את הכלכלה, עם אנשים שאין להם היו מקבלים את זה, כי אלה שיש להם היו מוציאים גם ככה ומניעים את הכלכלה, אבל עדיין כשהוא מדבר, אני רוצה להגיד משהו על, על, על אחריות אישית. יש לנו, אנחנו כל הזמן מדברים מה, מה הממשלה עושה ומה... ויש את הצד השני, הממשלה צריכה לתפקד גם, גם בקשר לקורונה וגם בקשר לכלכלה. וגם האזרחים צריכים לדעת, גם בקשר לקורונה לקחת אחריות וגם על הכלכלה. אז אם קיבלנו יותר מדי, יש כל כך הרבה גופים ועמותות שקרסו כלכלית כי אין תורמים, אז כך, ניקח את הכסף ונתרום את זה הלאה. וצריך להחזיר את האחריות לאזרחים גם במובן הזה. יובל, אני מבסוט מאוד, ראש הממשלה... אמר יפה. בוא, אתה הכיסא של השמאלני פה, אני מבקש, לא תתחיל איתי פה עכשיו, ואני מבסוט מאוד. אני אוטוטו מתחיל להיות... שמאלני לא מבסוט, בוא נתחיל מזה. אז קודם כל, אני לא מרוצה, אני מוחה בתוקף, אני, יש לי חמיצות בכל הגוף. ולא הרמת את הכיסא. בכל הגוף, ואני הרמתי, אבל הכרס הוריד, אני אבל שאל אותו למה הוא מרוצה? למה? כי ביבי סוציאליסט. לא, כי בדיוק, זו מדיניות סוציאליסטית שאנחנו מטיפים לה הרבה זמן, שהמטרה היא כמה שיותר לתת הכנסות, שתהיה הכנסה פנויה לאנשים למטה, שיהיה כמה שיותר כסף שהגלגלים יוכלו לנוע. והוא צודק, אגב, הוא צודק. גם איזה רמה, אתה מסתכל עליו, אתה אומר, הוא אומר לכתבת, את מבינה מה אני אומר, כשהוא מדבר, בואו, כל אחד מאיתנו מסתכל, שומע אותו, אומר, אגרות חוב, זה בסדר, אנחנו יודעים, למדנו איזה קורס באוניברסיטה, וזה, לא כל אחד מבין בדיוק על מה הוא מדבר. הוא יודע, הוא מדבר שם על האחוזים של אגרות חוב, כמה זה עולה, כמה זה, עם כל הכבוד לכתבים האלה, אתה יודע, כל הגאונים, בסדר, נו, הבנו, הוא לא נותן עכשיו לדבר עליה. קודם כל, דיברתי השבוע עם איזה חבר חרדי בתחילת שבוע, הוא אמר לי, ביבי, נורא והיום, מה הוא עושה? סגר על החרדים. אני לא אצביע לו יותר, ואז הוא אומר לי בסוף עזוב, בסדר, עד לנאום הבא שלו בקונגרס. נאום אחד בקונגרס וכולנו לא בקונגרס. דבר שני, אני איש פרסום, ואני יודע שבשביל שאנשים יקנו, הדבר הכי חשוב, הנה גם יותם, זה המצב רוח שלהם. אנשים לא קונים כשאין להם מצב רוח. התוכנית הזאת נועדה להרים את המורל הלאומי. הוא מדבר על רפורמה אחרי רפורמה. נכון. וגם כן, לא רק בהיבט הכלכלי, גם ההיבט הלאומי, להרים את המצב רוח, שאנשים יצרכו, אמר, אני רוצה לתת כסף כדי שתקנו, להתחיל להניע את הכלכלה, זה חשוב. באמת, והתקווה היא בדיוק מכוונת לנתניהו, שהמצב הכלכלי, זאת אומרת, יהיה כל כך קשה אחרי כל חלוקת הכספים הזאת, שיהיו חייבות לעשות רפורמות שיניעו את הכלכלה הישראלית באמת. ולשם לדעתי נתניהו ייקח את זה בסוף. מה זה רפורמות כמו הפרטות? הורדת מכסים, פתיחת השוק, תחרות אמיתית. נוריד מכסים, ואז התמוטטו לנו מפעלי הטקסטיל בעזה. וגם הסוציאליזם, יש לנו פרסומות לעשות. ואחרי זה יש לנו את ההפגנות והאלימות, וזוכרים, האשימו את הביביסטים שהם היו אלימים. אין גבול, אין גבול, אין גבול. אנחנו נטפל בכל אחד ואחד מהם שהאשים את הביביסטים אחרי הפרסומות. טוב, אז הייתה הפגנה אתמול, הייתה אלימות אתמול, היו האשמות אתמול, היו כל מיני דברים אתמול, בואו נטפל בזה. זה התמונות שרואים שוטר סמוי שחוטף מכות מאנשים שם, זרקו את הגדרות, ביצים, תקפו עיתונאים. אתם יודעים מה, לפני שנראה את העיתונאים שתוקפים אותם, מי רוצה להתחיל? מי רוצה, רבותיי, אני רוצה להרגיש אתכם. מי רוצה? זיברי, תתחיל. מה אתה שואל? מה אתה רוצה שאני אגיד? מה אתה אומר על זה? שאני בן אדם שמאוד מכבד הפגנות, ומאוד אוהב הפגנות, ואוהב שאנשים יוצאים. אבל אני זוכר... הנה בא אבל. מה? הנה בא אבל. אין לי גם אבל. אני זוכר שבמדינת ישראל ב-2005 עצרו אוטובוסים שרצו להפגין נגד ההתנתקות. אני זוכר מאמרי מערכת ועיתונים שקוראים לשבור להם את העצמות. ואני רק מדמיין, ואני מזמין אותך לדמיין, 3,000 אנשי ימין עם לפידים מתחת לבית של אסתר חיות. איך הייתה מסוכרת? זאת אומרת, איך הייתה מסוכרת ההפגנה הזאת לפני שהיא קורית, אוקיי? האם בתקשורת היו מדברים על הזעם המוצדק... זה מות הדמוקרטיה. והאמוציות? האם ברפי רשף יום אחרי זה היו מראיינים עצור במין אמפתיה כזאת של איך נעצרת היום ברפי רשף מעדים? האם כשברוך יקרא מראיין את אסף אמדורסקי, עוד לפני שהתחיל הבלגן, והוא אומר לו בשידור, לא ולאבישי בן חיים, אתם המשטפים סוף סוף באתם, הוא אפילו לא אומר לו מילה, הוא לא מאיר לו, איך אתה מעז בכלל? סליחה, אמר אמדורסקי, מה לעשות, תקשורת קיבלה את מה שהיא רצתה. אני אגיד לך רק דבר אחד. קודם כל, יש הבדל בין אסתר חיות לבין ראש הממשלה. כי מול שופטים, כמו מולה וחיים מנדלבליט, אני מסרב שיהיו הפגנות מול הבתים שלהם. למה, היא קדושה? לא, כי בתפקידים כאלה אנחנו שמים אנשים שהם צריכים להיות בלי המורה של הציבור, בדיוק הפכות פוליטיקאים. לכן אני גם... מלאכים בכלל. לא, מה? מלאכים בכלל. לא, לא מלאכים. דווקא בגלל שהם לא מלאכים ובני אדם, אסור להשפיע, ולכן...
כשהשמאל הפגין, לא, אני לא קורא להם השמאל, הקבוצה הזאת שהפגינה בכיכר בפתח תקווה, אני התנגדתי לזה מהיום הראשון, נגד מנדלבליט שיגיש זה, אז איך אתה קורא להם? שבגז, אז איך אתה קורא להם? רגע, אני לא יודע, שמאל הם לא, הם יכולים להיות גורמים אנטי-ציונים, גורמים פוסט-ציונים, הם לא מהמקום שלי. אבל לכן, נגד שופטים, אני נגד. אני, אבל, אני אגיד לך פה, כן, אני בעד הפגנות, הפגנות זה דבר לא נעים, ומה שקרה בתקופת ההתנתקות היה ביזיון של מערכת המשפט, ואנחנו מעטים איתנו ניסו... ואסור להפגין נגד זה, זאת אומרת, אם הייתי רוצה להפגין מול בית המשפט. אני רוצה להגיד לך משהו, יובל, אני הפגנתי הרבה... אבל אתה עושה, רק שנייה, אני אגיד מילה, אתם עכשיו, בגלל מה שעשו אז, והיה בלתי נסבל, שלא נתנו לאוטובוסים להגיע לכפר מימון. אני השתתפתי בהרבה הפגנות בחיים, גם הפגנות סוערות מאוד, גם הפגנות שחטפנו מכות רצח, גם של הימין לפני ההתנתקות, וגם הפגנות של חרדים. מה שתמיד היה, זה את המבוגר האחראי שאמר, החיילים הם שלנו, לא מרביצים, גינו את זה. תעשה חיפוש בגוגל, גינויים של מועצת יש"ע נגד אלימות, מיני מיני אלימות, בהפגנות לפני, על ימין ועל שמאל, כל איזה אלימות גינו. היום נסעתי פה בשכונת רוממה, איפה, בצומת ירמיהו, איפה שכל ההפגנות, תושבים שם תלו שלטים ענקיים, אנחנו נגד אלימות, אנחנו נגד הסקר, מבקים את הסקר. לא ראיתי את זה בתקשורת. לא, בשום מקום בתקשורת. צלם את זה, תשלח לי. אני אשלח לך. יש עוד דבר שאני רוצה להגיד, זה גם התקשורת וגם המשטרה. אני ראיתי איך שוטרים מהם מגיבים ומנתחים את ההפגנה. זאת בעצם את ההפגנה רגועה, רק בקצוות, ראינו אלימות. בואו, זה פוזיציה. אני שמעתי רעיונות אחרים של משטרת ירושלים, שאמרו, זו הייתה הפגנה אלימה, אחת האלימות שראינו באזור. ברור, אבל מה יריב אופרנט כתב היום? אני רק אומרת שבכמה עצורים הייתה נגמרת הפגנת ימין כזאת, ובכמה עצורים נגמרה הפגנה. אני רוצה להראות לכם את ההתקפה. יא, חבר'ה, אני רוצה להראות לכם את ההתקפה על העיתונאים. אבישי בן חיים ויוסי אלי, בבקשה, תראו. מה? טוב, זה הקטע שצועקים לו מרוקאי זבל. שמעת? שמעתי, התביישתי. התביישתי. אין לי פה מה להגיד. בדברים האלה צריכים לגנות, אבל צריכים בקטע הזה לצאת מהמשחק הזה של כן ביבי, לא ביבי, כן שמאל, לא שמאל, זה לא קשור. זה דברים שלא ראויים, נקודה סוף. אבל ראי, זו הפגנה אנטי-ביבי, מה זאת אומרת לצאת מהעניינים של... לא, בקטע בחוז אמר הפגנת שמאל, הם התנפלו עליו. איך אתה אומר הפגנת שמאל? מי העלה על דעתו שזו הפגנת שמאל? בקטע בחוז אמר הפגנת שמאל, והם בורחים. מהתיוג של השמאל. אבל הם הפגנת השמאל, זה הפוליטי, זה לא הפוליטי. כל מי שנגד ביבי הוא שמאל? לא, כן, כן. מי שהולך להפגנה הזאת הוא שמאל. הם מוכבים על מצוקה אמיתית, יובל. אילון, יש אנשים שנגד ביבי והם לא שמאל. זה שאתם יצרתם משוואה בתרבות של זה. מי שהיה בהפגנה הוא לא ימין. עוד יומיים, אילון, עוד יומיים אתה תגיד... אומר זאת באופן ברור. אין מקום לשוטרים אלימים במשטרת ישראל. ואני מצפה שהמקרים המתאימים יטופלו במלוא חומרת הדין על ידי המפקדים. הסיבה שאני מדגיש את המפקדים היא שאין לי אמון באפקטיביות של מח"ש אשר במשרד המשפטים. עוד כשר משפטים העברתי החלטת ממשלה נגד עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה להקים ועדת בדיקה ממשלתית למח"ש. פרופסור, אני קודם כל מסכים איתו. מח"ש זאת אכזבה גדולה. זה דבר שלא עובד כבר שנים, מזמן צריך להעיף את זה משרד המשפטים, לעשות רשות עצמאית, ובדברים האלה הוא צודק לגמרי. והשוטרים הם אלימים, במיוחד כלפי האוכלוסיות המוחלשות, נקודה. אבל יש לי בעיה עם שר, שבמקום לעשות מה ששרים עושים, וזה אומר לעבוד, ואני עבדתי עם הילד שקט, שבכם אני לא אצביע לה, אבל הייתה שרת המשפטים הכי טובה שהייתה לנו, והיא עבדה. אתה קצת הורס לה, אז אני יודע, אז כשראיתי את אמיר אוחנה במשרד המשפטים, מה הוא לא עובד? מה אתה רוצה? הוא לא עושה הצהרות בכלל. זה הצהרה הראשונה שלו מזה חודשים. ינון, היה לו גם הצהרות של שר המשפטים, ולא היה מכם, הוא לא פרש שום שטר. אני רוצה להגיד משהו על המשטרה, שהיא איזשהו שיקוף של החברה הישראלית. וכששוטרים הם אלימים מול החרדים, אז זה שוטרים שאכלו במשך שנים שהחרדים מוצצים את הדם, וכולנו מממנים אותם, וכולנו זה, ואז אתה רואה חרדי, אתה יכול להעיף לו כאפה. אני הלכתי היום בירמיהו פה, והייתי צריך לעבור את הרחוב, והרגשתי איך הלוק שלי, של חילוני, נותן לי פריבילגיה שאני אעבור ליד השוטרות האלה,
והיא תיתן לי לעבור יותר בקלות מאשר אם הייתי בא בלבוש של חרדי. אני אומר לך את התחושה שלי, פשוט. משטרה עובדת הרבה פעמים רצוף עם תקשורת. עכשיו, כשמשטרה רואה את רינה מצליח, אוקיי, אומרת בגל הראשון, מדברת על חרדים, וכמה הם צריכים לבוא איתם חשבון, ולהגיע את המסדרים, משטרה קולטת את זה. הרי איך צמחה הפגנת השמאל? אנחנו בכלל לא דיברנו על זה, איך צמחה הפגנת השמאל? מהסיקור המטורף, המשוגע, המשוגע, על פירוק המעל, אוקיי? מזה זה צמח. אתה מדבר על המעצר של אמיר השכל? כן, לא, כל יום מגיעים לשם 50 איש. איך זה צמח ל-3,000 או 4,000 איש? התקשורת התגייסה לשרת על מה? על פצע קטן במצח של איזה מפגין. זה לא נכון להגיד את זה. המצב בשטח גורם לאנשים לצאת. אל תתבלבלו. לסמי זה הכלכלי? לכיכר רבין, לא לפה. כל המחאות הפוליטיות. זה היה פוליטי לגמרי. אני גר פה ברחוב יפו, והילדים שלי לומדים ברוממה. והשבוע הייתי צריך להביא אותם לבית ספר שבתוך הסגר, שכמובן עיריית ירושלים דאגה שבתי ספר, ואני ביום יום לא נראה ככה, הולך עם טריקו וזה, וכשאני הגעתי למחסום, תמיד נתנו לי להיכנס. וחרדים אחרים עצרו. אגב, גם היום, אני יכול לומר, אחרי כל מה שאמרו שהסיכור שנותנים לחילונים ולא, ועשו מזה 1,001 סרטונים, אין מה לעשות. לי נתנו להיכנס. אין מה לעשות. יש חלוק של ערבי, אתיופי, חרדי, לא יודע מה, מרוקאי. ילדה בת 18, חיילת מג"ב, עומדת, ואומרת לבן אדם בן, לא יודע מה, 70, שצריך ללכת לעבודה, אתה לא יכול לצאת. טוב, אבל היא עושה את תפקידה, אנחנו שלחנו אותה. לא נכון, בדור סנות. אני רק מקווה, שכל אלה שעכשיו גרונם ניחר מהגנה על זכויות החרדים, שאני כמובן בעד, יזכרו את זה גם בהפגנה הבאה של יוצאי אתיופיה. והשאלה היא איך אתה מדבר על האנשים האלה בתקשורת? שורף רכבים באיילון? באמת אני שואל אותך, אתה משווה את זה למחאות? כי לא כל מחאה היא אותו דבר. בוא נחשוב שנייה מה קרה במחאת יוצאי אתיופיה. אוקיי? אי אפשר להכליל את הכל. אגב, שם השמאל הקיצוני התדבש על המחאה הזאת. אני גם לא ראיתי שמערכת אכיפת החוק מתייחסת לגורם כלשהו כמו שהיא מתייחסת ליוצאי אתיופיה. הם יכולים לחלום להיות חרדים. טוב, אנחנו חייבים לעצור את הדיון הזה ולצאת לפרסומות. נמשיך אחר כך. צ'או, ביי, להתראות. אוי, זה נחמד, אני רואה אתי אפללו מכלכליסט, היא עושה איך מניעים מחדש את גלגלי המשק באנגליה, כך עושים את זה בבריטניה, מחלקים ל-500 לירות סטרלינג לכל תושב, לבזבוזים בחנויות פיזיות. וכשנתניהו עושה את זה, כסף לכולם, 3 נקודות, כן, למרות התנגדות האוצר. הבנו את זה, בואו נמשיך. להלן התוצאות, תחילה בחירת 2 נציגי הכנסת לוועדה לבחירת שופטים. הצביעו 119 חברי כנסת, 118 קולות כשרים, כל אחד פסול. חברת הכנסת קרין אלהרר קיבלה 47 קולות, חבר הכנסת צבי האוזר 67 קולות, חברת הכנסת אסנת הילה מארק 56 קולות, חברת הכנסת איילת שקד 43 קולות. לפיכך נבחרו לכהן כנציגי הכנסת בוועדה לבחירת שופטים חברי הכנסת צבי האוזר ואסנת הילה מארק. כה עלוב, פוליטיקה קטנטנה. למה? במקום לבחור אישה שהוכיחה את עצמה, והיא מייצגת את הגישה השמרנית במשפט. יש פה קואליציה, מה עלוב? מה הקואליציה? תקשיב, בניתוח הקולות זה הרי בחירה חשאית, נכון? אז הצביעו לה גם חבר'ה מהאופוזיציה וגם חבר'ה מהקואליציה. לאיילת. לאיילת. ונתניהו, שמחלק כסף ותודה לך, אבל הוא הנחה לקחת את... במקום שהבחירה תהיה מקצועית, הוא הולך על בחירה אחרת, שהיא הרבה יותר חלשה. באמת, אופרה, עם כל הכבוד. יש פה שיקולים קואליציוניים. היא באופוזיציה, זה לא, אגב, המלחמה, זה לא בהכרח תקשיב, יעבור בגץ, אינון, שזה המלחמה, סיפור אחר. אבל כאילו, אינון, את אומרת, לא. וואו, איזה עלוב, הקואליציה הגיעה לאנשים בקואליציה. עלוב זה להגיד, אני... על זה תתפרק הקואליציה. נו, זה כאילו... עלוב, זה עליבות, אני מצטערת. אני תומך באיילת שקד, אוהב את העבודה שהיא עשתה באיילת שקד, אבל להתעמם עכשיו ולהגיד שהליכוד היה צריך לרוץ ולבחור. לא היה צריך לרוץ, אבל לא היה צריך לעשות איזה מלחמת עולם. על זה תתפרק קואליציה. מה שהכי חשוב שאילון אמר, בגץ זרק, מי שזוכר את הדיונים על האם נתניהו כשיר להרכיב ממשלה, הוא זרק שם בנוגע לחברים בוועדת שופטים, שכשנגיע לגשר נהרוס אותו. אני אומר לך שזה מה ש... ברלה. אני שמעתי את איילת שקד מתראיינת עוד לפני שהוא קם גוש הימין, בבחירות מועד א' ואחרי זה כל הזמן, היה לה איזו ספקנות, האם נתניהו כן יכול לכהן תחת כתב אישום, היא לא הייתה לויאלית,
אני חושב שהמאבק המשפטי נתניהו הוא מאבק של הימין כולו. היא לא הייתה לויאלית. שכן לא הייתה לויאלית לנתניהו? די, מפתיע. לא הייתה לויאלית לנתניהו? לא, לא, לא. אני לא ציני, אתה טועה. משפטי, בבקשה. לא נכון. אני רק רוצה להבין מהר למה שאתה אומר. אתה אומר בעצם שלוועדה למינוי שופטים צריכים להיות רק כאלה שנאמנים לנתניהו. לא, אבל הקואליציה, עם כל הכבוד, למה שנתניהו יתמוך בה? אם היא הלכה כל הזמן, למה הוא לא יכול להיות ראש ממשלה, ויש לו כתב אישום, ויש לו אמון בשי ניצן, ויש לו אמון במנדלבליט. לא נעים לי להגיד, מותר גם לאנשים בימין לחשוב ש... אבל אל תצפה שנתניהו ישכב על הגדר בשבילה. לא, אבל אפשר לצפות. תן לנו את הנקודה. הנקודה היא שהבחירות פה הן חשאיות בגלל שיש ציפייה מחברי הכנסת, אני כמו אופרה, שיהיו ענייניים. באופן ענייני, כשיש לכם מועמדת, קודם כל אני מדבר על הנוהל אופוזיציה קואליציה שהוא חשוב, אבל באופן ענייני, כשיש מישהי כמו אילת שקד, שלמדה את הנושא, שהייתה בוועדה הזאת, חברים, זה לא סתם למה מצופים. רגע, ואם הייתה ממרץ, מישהי נורא שלמדה את הנושא ונורא עניינית, האם חברי הקואליציה צריכים לבחור? זה פשוט... אני אגיד לך מה, אם יש רוב במדינה, אני ליברל ואני אקטיביסט, יש רוב במדינה איתכם, שרוצים שופטים שמרנים. אז אני, אז ברור שאתה לא תמנה מישהו. יובל, יש רק בן אדם אחד, יש פה בן אדם. זה אומר חברים, שזה סופר לא ענייני. חבר'ה, אני רק מזכיר. טוב, זה בבושר, שבע ספינות עלו באש היום. מישהו שם כנראה טיפל. שכח קומקום. מישהו שכח קומקום. בשבע ספינות שכחו קומקומים. ומה שקורה שם, שמדי יום עולים שם בסערה שמיימה כל מיני מפעלים. עכשיו, או שבאמת יד המקרה שם באיראן, כאילו בתקופה האחרונה יש להם המון תקלות, כמו בתקופה שהיה בעזה, אתם זוכרים תקלות שהיו עולים רכבים באש. אבל או שיש מישהו שמנהל פה מבצע מטורף כבר שבועיים, משהו כזה, שכל יום שם מנהל, ואם זה הוא ידלין אמר לי ברדיו שאם הוא עושה את זה, זה לוקח ממנו המון זמן והמון שעות. סתם, אני אומר, שתדעו, כן. אני חייב להגיד משהו על הסיפור הזה, אתה יודע, על הקור בסוריה, אוקיי? שהפציץ אולמרט, סליחה למילה, לא אגיד אותה, חגגו פה, ובצדק, כי זה אחלה החלטה ויופי של מודיעין ודבר. בנימין נתניהו, כבר שנים, אוקיי, מנהל מלחמה, מלחמת צללים מול האיראנים, בכל מיני דרכים, זה התחיל ביריות במדענים, לא אנחנו אגב, אני אומר, מקורות זרים עשו לי וזה. אז גם צריך לתת הכבוד על זה, כי הם מתפוצצים בנתנז מפעלים. מישהו? מצדיעים? אני פשוט מתפלא קצת על מערכת היחס של ראש הממשלה, שיודע לעמוד ולהתגאות, אולי פשוט יש... אולי יש עוד הפתעות, לא, אולי יש עוד הפתעות בדרך, ולכן... אני אומר, יש רגעים שכל בן אדם, אני חושב כל אזרח במדינה, שמח שההגה בידיים של ביבי. אוקיי, טוב, יאללה, עוד פרסומות, אנחנו צריכים להזדרז היום, אז עוד פרסומות, ונחזור. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותדעו לכם שתכף 10, אז בואו נתקתק. יש הרבה חולי קורונה בישראל עכשיו, ויש לי מה לומר לכם, חולי הקורונה עכשיו נורא מבאס לכם וקשה ומרגישים לא טוב, ומי יודע את מי הדבקתם ואת מי הכנסתם לבידוד, וזה בסה. אבל תדעו שבקצה המנהרה, בערך בעוד חודש, אתם תלכו ברחוב בגאווה, תוכלו, לא תיכנסו לעולם יותר לבידוד, לא תצטרכו להתרחק מסבא וסבתא, ותוכלו אפילו להתנדב עם ילדים בבידוד שאין מי שישחק איתם, אז... אני רוצה לשלוח היום חיבוק גדול לכל חי החרדים וגם כן לטעות בכל איך יכול להיות שמתחילת הקורונה לא היה אף סגר על שכונה חילונית ברעננה או במודיעין או בתל אביב למרות שרמת התחלואה שם הגיעה ל-22% והיו סגרים רק על שכונות חרדיות ורק על ערים חרדיות לי זה מרגיש קצת כמו אפליה כמו קצת מדינת אפרטהייד שיש חוק אחד לחילונים וחוק אחד לאזרחים אני מקווה מאוד שנגמור כבר עם הסאגה הזאת אני מקדיש לו את הפינה הזאת מדי פעם ליאיר גולן, שאמר היום בריאיון שהוא מחזק את עידן רול על הצעד האמיץ של קריאה למרד. ועל כך נברך, ברוך אתה, אדוני אלוהינו, שלא עשהו רמטכ"ל. אז מאחר ואני חדש פה, אז אני לא אברך את, את דוקטור שלמה קרא, למרות שיש לי קראי, אולי צריך להגיד, יש לי דברים דומים, ואני אגיד, כמו שאמרה אופרה פה, תודה לאל שנסגרו חדרי הכושר, תודה לאל שנסגרו הבריכות,
אני רק מחכה שיסגרו לנו גם בלילה סגר, שלא נוכל גם ללכת לריצה גם עם הדיאטנית אומר. וחברים, אסור להתייאש, כי האור בסוף המנהרה הוא הרבה פעמים הרכבת שבאה לכווננו. טוב, לקחו לנו קצת זמן, אבל זה בכל זאת היה ראש הממשלה, אנחנו מצדיעים. יצאת תותח, ביבי. תודה לכם, יותם זמרי, תודה אופרה לקס, תודה... תנו כפיים, תנו כפיים! תודה, ברה לקרומבי ופרופ' יובל אלבשן. אתה שרים את ההמנון של ביבי או משהו, אה? זה בעצם בסדר, אנחנו עושים. מיד אתה תראה את זה אחרי התוכנית. חבר'ה, אנחנו ניפגש בעזרת השם ביום ראשון בשעה 9. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. שיהיה לכם המשך ערב טוב, ברכות. יהיה לכם כל טוב, אוהב, דקל.